לנו פה? בואי בובה ים מתוקה, בואי בובה יש לך קופצה, הייתי מתקתק אותה ואת אחותה, בתוך המועדון אני רואה אותה, יושבת על הבר, כל כך בודדה, אני כל כך עמום איך היא יושבת לבדה, הבחורה מושלמת, כל כך מהממת, אני ניגש אליה, היא זורמת על הפלוט, זורמת על הביט, כל בחור שעוברת באו בביט, אתה סיגריה, אני מצית. אתה לביט על הגוף הזה, תזוזי עם הגיפית, היא כל כך שווה, היא כל מהממת, כל פעם שבחור עובר הוא צועק אדמת, תפילה אחת איתה, אתה מרגיש בסרט, ניגש אליה, וכמה בתים מסגרת, בום שקלקה בום, בחורה יפה, אתה שכל המורה בזאת עזרה טובה, אם אתה רואה אותה, תוציא את השטרות, עזוב את כל החרטה וכנס לתוך הקטקים, בחורה שווה, אין אחת כמו. סתה בראשון. אבל תעשי בתנועה. היא בתנועה. בחורה שווה, אין אחת כמו. סטלה בחינם, החשבונו לא עלה, כל גבר עם זומן תמידי, כונס לו הבחור, ישר קורא זה. רגע, אני מזומני זה כל מה שהיא רואה, אני מזומני זה כל מה שהיא רוצה, אתה בחור תחום, אותו היא לקחה אותו לצד, בצד נשקשה, בחור עשה הרבה כסף אין מה לעשות, הערב כל הערב היא הולכת רק לתקוף, כל אחד אליה ניגש, אז הוא מחכה כסף ותון ונפק, אז יאללה שחק אלקטרוני מנפיק, גם בכסף שכס מנופח, עם הבא, זה עם הביט, יצא פסיכודלי, אותה אומתית, התחלתי לזוז איתה, נוצר בינינו קליק, ממשיך אני לרקוד איתה, איזה בישיט, ממשיך איתה לרקוד, לא חושב על המחר, היא ג'סנדי רידים, זה לא נגמר, המסיבה רק התחילה, זה עוד לא מאוחר, מתחיל ליהנות 1,000,000%, אני נשאר, רוקד ברחבה, שים לי דנסר מאושר, תן לי מיקרופון ליד, שים לי פיסטן נשאר, חבש פה קופה, לא לאף אחד לא